תגידו מזל טוב לתושבי היישוב החדש דרור. השבוע החלו בשטח עבודות הפיתוח בין מיתר לערד, בו צפויים לגור כ-10,000 תושבים. שלום ליגאל ברנט, מנכ"ל ההנהגה העולמית ביתר. שלום, בוקר טוב. אז ההתרגשות בשיאה? ההתרגשות בשיאה בטוח. זו בשורה משמחת מאוד. זה משהו שהיה צריך לעשות כבר לפני שנים. אני יודעת שהיישוב הזה כבר לפני 20 שנה היה אמור להיות מוקם, והוא נתקל בהמון בירוקרטיות והיו בגצים. מה קרה שם? יש תוכנית גדולה שמדובר על אשכול יישובים באזור, באמת באזור של ערד, בין ערד לכיוון צומת שוקת, מי שמכיר, מיתר. ואני הייתי אפילו בפגישה עוד, השתחררתי מהצבא, איתו גרו לי איזה גרעין, עכשיו זה דובר על יישוב חירן, זה הכל בתור אשכול יישובים, שזה בשורה מאוד משמחת, בשורה ציונית מאוד משמחת. אני, מי שיודע או לא יודע, ב-20 שנה האחרונות, ב-20 שנה שעברו, או מאז שהשתחררתי מהצבא קצת פחות, ההתפשטות של הבנייה הלא חוקית וההתפשטות של הבדואים באזור שם, והיום, רק לפני שנה, קצת יותר משנה, שנה וחצי, נסעו שם אוטובוסים ונרגמו באבנים, וגם היום ניסוע שם בלילות, זה חוויה מאוד מאוד לא נעימה. אני חושב שאם זה היה קורה כבר לפני 20 שנה, כמו שאומרת, תהליך בירוקרטי כל כך מסואב והזוי שתוקע התיישבות, תוקע מעשה ציוני וחלוצי, זה היה פותר הרבה אולי בעיות, אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא. אני מקווה שכמה שיותר מהר יקומו שם היישובים האלה. זה לא היישוב היחידי שצפוי לקום. זה מה שאומר, אני מכיר, אולי אני מקווה שאני לא טועה, אני מכיר על 10 יישובים שמדובר עליהם שהם צריכים לקום באותו אזור, באזור באמת של ערד, שערד אמורה להיות עיר בעצם מרכזית, שגם היא מתפתחת בזכות היישובים האלה. אפשר לראות את זה קורה בהרבה מקומות אחרים בארץ. אבל השאלה היא, גלים, זה לא, אתה יודע, בוא לא נהיה ממש פסימי, אבל אולי זה לא קצת מאוחר מדי, כי אנחנו רואים באמת, כמו שציינת, את ההשתלטות הבדואית באזורים האלה. הם קיבלו אישורים לחיבור לחשמל, אגב, בממשלה הקודמת, אבל זה במאמר מוסגר. אתה נוסע בדרום ואתה רואה את הפזורה הבדואית שהתפשטה בצורה מדהימה, באופן בלתי חוקי, והיישובים היהודיים שנאלצים לספוג את אובדן תחושת הביטחון ואובדן הריבונות, והשאלה אם יישוב כזה יצליח איכשהו לבלום את מה שקורה שם, את ההשתוללות הבלתי נתפסת. קודם כל, יישוב, קודם כל, אף פעם לא מאוחר מדי ליישב את ארץ ישראל. זה דבר ראשון. דבר שני, גם אתמול שמעתי את שר המיועד, סמוטריץ', שמעתי אותו באיזה רעיון, מדבר על שטחי C ביהודה ושומרון. זה אותו דבר אפשר לשאול שם. האם זה לא מאוחר מדי? כי מה שקורה בשנים האחרונות, אני אומר ליד היישוב שלי, גם אני גר בשומרון, התפשטות והשתלטות על שטחי C, אותו דבר גם קורה בנגב. אני מקווה שזה לא מאוחר מדי, וחוץ לזה כמובן גם בניית היישובים האלה, אנחנו עושים מעשה חיובי, מעשה שמפתח, זה חייב לבוא גם עם איזושהי אכיפה. עוד פעם, על זה בעצם היו הבחירות. אני חושב שאחד הנושאים המרכזיים היה על החזרת המשילות והחזרת הסיפור של הבנייה הלא חוקית אבל בנגב. אבל השאלה אם נפגשתם עם אנשי עוצמה יהודית, למשל, שלקחו את הסיפור הזה כאחד מהנושאים המשמעותיים שהם הולכים לקדם, השאלה אם התושבים שצפויים להגיע שהם חוששים ממה שצפוי להם בכבישים ובגנבות ובאלימות שיש כרגע בדרום? החשש עוד צריך להיות, קודם כל, החשש עוד צריך להיות של התושבים. יש פה אמורה להיות. יש, סליחה, לא. אבל זאת המציאות בשטח. בסדר, אבל יש משטרה, עכשיו יש ממשלה חדשה אמורה לקום, ששמה, אני חושב שאחד הטייטלים המרכזיים שהם רצו עליהם, זה בדיוק הנושא הזה, של להחזיר את הביטחון לאנשים, להחזיר את הביטחון לתושבים. אני מאמין ומקווה מאוד שזה קודם כל היישובים האלה יקומו כמה שיותר מהר, והתהליך הבירוקרטי המסואב הזה יתקצר, ויבינו שיש כאן עכשיו משהו מאוד חשוב, שיחזרו אחורה לשנות ה-50. זה לא בושה לחזור לשנות ה-50, ואפילו, אולי אפילו קודם, כן? לחזור, להקים יישוב מהר, לא צריך בשביל זה 20 שנה. מסורות מחפשים מי שהיה שותף לעשייה החלוצית. עכשיו, החלוצית בדרך כלל מתקשר לנו גם מיישובי ספר. אני חושב שהיום אנחנו הדלקת המסעות. אה? הדלקת המסעות, זה בכלל השנה. שמעתי את זה ברדיו. אתם ברדיו, שנת ה-75 למדינת. אז אני חושב שלשנת ה-75 שאליה אנחנו נכנסים, הסיפור הזה של התיישבות יהודית בנגב, הוא להיות החלוץ של 2020 או 2025. כן, לחלוטין, אני מסכימה. והבשורה נמצאת. דרך אגב, עוד פעם. אני רוצה להוסיף. עוד שנייה, שולי, סליחה, במחילה. הסיפור של חלוצים בנגב זה אבסורד, כן? אבל בן גרון עלה לשם בשנות ה-50 כחלוצים. זה אבסורד, ואולי, אבל אנחנו צריכים לחדש, עברו 70 שנה, ועדיין זה, אתה אומר, זה לשנת 2025, זה המעשה החלוצי. אני רוצה לראות את ראשי הממשלה הנוכחיים, אם הם יעברו לנגב ויעזבו את ביתם ברעננה או בארצות. זאת השאלה, הם גם המנהיגים כיום. זה לא רק לעבור לנגב, זה גם באיזה תנאים לגור שם. מי שרואה את הצריף של בן גוריון מבין שעברו הרבה מים בירדן מאז שהוא היה כאן. אני רוצה להניח פה עניין קריטי בעיניי. לא רק
מעשה טוב שבהקמת יישובים, ולא רק אסור מרע של אכיפה, אלא לדבר על המשמעות של מה שעבר על החברה הבדואית בשני העשורים האחרונים. איפה החלק שלנו, של המדינה, של הממשלה, של ההנהגה, בלאומנות הבלתי נתפסת שעוברת על החברה הבדואית, והתיקון שאנחנו צריכים לעשות גם שם, בהנגשה של השכלה, בהחזרה של הגיוס לצה"ל כאבן, כעוגן משמעותי בחברה הבדואית. אני חושבת שיש לנו הרבה עבודה לצד הדבר המדהים הזה של הקמת יישוב, ולצד, בעזרת השם, חזרת המשילות והאכיפה והמדינתיות בנגב ובגליל, גם לדבר על העבודה שאנחנו חייבים לעשות ביחד עם ההנהגה הבדואית, שעברה בשני העשורים האחרונים איזה תהליך של לאומנות קצה שלא הכרנו אותה. אני גרתי שם. גם שם יש מקורות מימון זרים. ההנהגה זה הפתרון, שולי. אני לא בטוח שההנהגה הבדואית היא הפתרון. ההנהגה האזרחית של הבדואית. ההנהגה האזרחית גם. ההנהגה האזרחית היא חלק מהבעיה. חלק מהבעיה ממה שקורה שם, אני יצא לי לאחרונה גם להסתובב באזורים האלו, יש שם תופעות של, אני הסתובבתי עם כיפה, זרקו על היוונים ביישובים בדואים, כן, זרקו על היוונים לא פעם, אחר כך התנצלו, אבל זה היה חוזר כמו רוטינה, יש שם בעיה, אני חושב שההנהגה היא חלק מהבעיה, כל עוד שיש שלטון חזק באזורים האלה, ובנייה היא דבר מצוין, שיכול באמת לסייע, וזה לא מאוחר מדי, זה ממש לא מאוחר, יש אזורים גדולים מאוד בנגב שלא מיושבים, אפשר ליישב בהם יהודים, ואני חושב שזה חלק מהפתרון. יגאל, אני רוצה ברשותך לפנות רגע לכיוון אחר, אתה פרסמת פוסט ויראלי בכל הנוגע לתחבורה בשומרון, על כך שיש הטרדות כלפי נערים ונערות שעולים על האוטובוסים, שעולים אליהם גם פועלים פלסטינים, פוסט שצבר הרבה מאוד תאוצה, ואתם מקיימים כעת מחאה בכל הנוגע לנושא הזה. אז אני טיפה ארחיב. קודם כל, הפוסט לא אמור להיות ויראלי. אני לא כזאת אישיות שכל שנייה... אני רואה נגעת בנקודה רגישה. תשמעו, עצב האינסטגרם, פתחתי אינסטגרם, הבנות שלי פתחו לי אינסטגרם, ואמרנו, נעלה את זה גם באינסטגרם. זה מעל 4,500 ושיתופים, וזה רץ בכל הצעירים, בכל אזור השומרון ובנימין. מה הבעיה העיקרית? מצד אחד פשוטה, מצד אחד מורכבת. לפני, הרי כל הזמן, עשרות שנים מתעסקים פה, איך ייכנסו פועלים פלסטינים לעבוד בתוך ישראל, בתוך הקו הירוק לצורך העניין. ואני חושב אני עשיתי מילואים לפני 4 שנים וראיתי את זה פעם ראשונה, למרות שאני גר בשומרון, ראיתי את זה פעם ראשונה, הקימו מספר מעברים שבהם הפועלים הפלסטינים יכולים להיכנס לתוך עבודה בישראל. הם לא יכולים סתם לעלות על אוטובוס או על רכב ולעבור, גם לא במחסומים הרגילים שאנחנו לכאורה עוברים בהם. הם צריכים לעבור במעברים מיוחדים. ואז הם משתמשים בתחבורה הציבורית. לא, הם מגיעים למעברים האלה בדרכים שלהם, עוברים, נכנסים, ואז כאן נפתחת השאלה, איך הם חוזרים? איך הם חוזרים הביתה? עכשיו, השבחים, המושג שבחים, השוהים הבלתי חוקיים, לא מעט מהם נשארים ללון בכל מיני אתרי בנייה, בבני ברק או בכל מקום אחר. אבל אלה שלא, יש להם אישור לחזור למחרת בבוקר. איך הם חוזרים הביתה? וכאן קורה משהו הזוי כבר כמה שנים. אני העליתי את זה אולי בגלל שהילדים שלי גדלו, אבל גם השכנים וכל הסביבה, ולא האמנתי כמה זה בוער וכואב, ואנחנו הולכים לעשות עם זה משהו. הם פשוט עומדים בתחנות, מהתחנה המרכזית בתל אביב ועד צומת קסם לצורך העניין, או מי שחוזר גם לכיוון כביש 5, לכיוון קדומים. הם עומדים בתחנות, עשרות ומאות של פועלים, וגם אלפים, ותופסים את כל האוטובוס, מהשעה 2 בצהריים ועד 8:30-9 בלילה. זה לא איזה חצי שעה ביום. וכל קו אוטובוס שחוזר לכיוון השומרון, מתמלא בהם פועלים. עכשיו תשאו על החיילת, שצריכה לחזור מגלילות או מתל השומר, יש חיילות, אני יכול להראות תיעודים, יש חיילות שהתחילו לצלם את זה, שיושבות באוטובוס לבד, גם הנהג ערבי, ערבי אומנם ערבי עם אזרח תעודת זהות כחולה, כל האוטובוס פלסטיני. עכשיו אני שומע סיפורים ושכנות, ולא רק שכנות, מהפייסבוק, של בחורה שעלתה, עמד שם חייל, אמר לה, תשמעי, אני יורד פה, התחנה הזאת, תרדי איתי, אני לא מרשה לך להישאר פה. וואו. וזה יוצא מזה שיותר ויותר, האוטובוסים האלה ריקים, ריקים מיהודים. עכשיו, מה הבעיה פה? הבעיה פה שא', זה קווי תחבורה שחברות האוטובוסים כל הזמן מוסיפים קווים, מוסיפים קווים. זה לא עוזר, מישהו נוסע עליהם זה רק ערבים. אנחנו משלמים מהמיסים שלנו, מדינת ישראל מסבסדת את האוטובוסים האלה. אבל יגידו לך שאתה לא יכול להפריד את אותם אוטובוסים כי אולי זאת תהיה מדינת אפרטהייד, זה הטיעון. קודם כל, אני לא בורח מהדברים האלה. א', זה שהם נכנסים בצורה שהם נכנסים, במעברים מיוחדים, אז כנראה מודעים לבעיה הזאת. זה לא איזה משהו שאני... זה. אם הם נכנסים בצורה שהם נכנסים, זה אומר שזה מפריע, זה בעיה? אז למה בחזרה אין בעיה? למה הילדה שלי, והשכנה שלי, והחייל, והחיילת שצריכים לחזור לאריאל, להם אין בעיה? למה הם יכולים באופן הכי לא בטוח שיש, לעלות על אוטובוס לבד? מדובר על הטרדות, על אלימות מילולית, אלימות פיזית.
סרטונים ותמונות מכאן ועוד הודעה חדשה. ופניתם לגורמים השונים במשרד התחבורה לצורך העניין? אנחנו, עוד פעם, אני העליתי את זה כקול זעקה, אני מודה. העליתי את זה כקול זעקה, אבל מה שקרה ב-24... לא, אבל זו בעיה שמדברים עליה הרבה מאוד שנים, זה לא משהו חדש. הפתרון הוא פשוט, כי אוטובוס שנכנס ליישוב יהודי ביהודה ושומרון, אי אפשר שיהיו עליו פלסטינים למיטב ידיעתי. האם אי אפשר לעשות קווים שייכנסו ליישובים היהודיים ביהודה ושומרון, ואז אתה אומר, מי שפלסטיני יעלה על קו, אנחנו נספק גם קו שנוסע קרוב אל הכפרים שנמצאים באחריות ביטחונית, בשטחי A ו-B, ומי שיש לו רישיון להיכנס ולעבוד בארץ, כנראה גם עבר בדיוק כן, אבל כרגע אף משרד לא מוכן להידרש לסוגיה, זה מה שיגאל אומר. זה לא סוגיה שאף אחד לא מוכן לטפל בה, כולם מרימים את הידיים. זה לא פתרון. אני עוד פעם נכנס פה אולי לעניינים גיאוגרפיים. זה משפט, כי אחרי זה נסיים. חברות האוטובוסים ניסו, אמרו, אוקיי, האוטובוס ניסה ישר לאריאל. אבל איך הילדים שגרים ביישובים צריכים להגיע מאריאל? הם עוצרים בדרך כלל בדרך, יש יישובים גרים לפני אריאל. ולכן זה לא פתרון. הפתרון צריך להיות פתרון מערכתי של משרדי ממשלה שמעורבים בזה. ואף אחד לא מסכים לגעת בתפוח האדמה הלוהט את זה. כי כל הזמן נפחים מהאפרטהייד. כן. אפרטהייד, סליחה. יש פתרונות לזה. בין פלסטינים לתושבי ישראל, לא פתרונות לזה. אי אפשר להתכחש לזה. פתרון מאוד פשוט. בסוף, ההצעקות האלה וההטרדות האלה גם יכולות בשנייה להיגמר באיזשהו סכין. אנחנו לא רוצים להגיע לשם. והפתרון שהיהודים לא ייסעו על האוטובוסים האלה, שהורים לא מרשים, הורים לא מרשים לילדים שלהם ולבנות, וגם לבנים שלהם, לנסוע על האוטובוסים האלה, זה או שטרמפים, או שהולכים לקחת אותם. זה לא נורמלי. ואנחנו כן, אנחנו הולכים לעשות עם זה משהו, אני מקווה שגם יהיה פתרון בקרוב. מעניין, במילה אני אגיד, מעניין שבגוש עציון אנחנו לא חווים את זה. מעניין אותי, אני... אולי זה בגלל הקרבה למרכז והעבודה של... זה הכל עניין של... הכל עניין של הדרך. של הטובה, של הגיאוגרפיה. אוקיי, יגאל ברנד, תודה רבה לך על הדברים האלה, גם בנוגע לדרום וגם בנוגע לשומרון, ותמשיך לעדכן אותנו איך יתפתח האירוע הזה. תודה, תודה לכם.